כקרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם המלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף ובחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. אמרו רבותינו שעם ישראל יוצאים ממצרים, זה היה כדוגמת לידה שנאמר, לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. מקרב הכוונה מהקרביים, הקדוש ברוך הוא עשה לידה. איפה שהתגדלנו כביכול, הרחם שלנו, זה היה מצרים. לכן המקום הקשה הזה שנקרא מצרים, גרם לנו ירידה מוסרית קצת, ירידה רוחנית. ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. אמרו רבותינו, לא כתוב ויראו לנו, אלא ויראו אותנו, עשו אותנו רעים, כי למדנו מהם הנהגות לא טובות. עד שאמר שרו של ים, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא צריך לחנך את עם ישראל כמו אבא, כמו אמא, שמחנכים ילד קטן מתחילת לידתו. אחרי שיצא, יצא מהבטן, אחרי שנגמרה הורתו, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו עכשיו דרך. מה הדבר שאנחנו צריכים לחנך ילד הכי הרבה? אז כל מה שנגיד זה נכון, נסכם את זה. צריך לחנך אותו לתואר. צריך לחנך אותו לתפילה, צריך לחנך אותו שכל תקוותו בהשם, צריך לחנך אותו למידות טובות, ליראת שמיים, ראשית חוכמה יראת השם, כל מה שנגיד טוב. אנחנו נגיע בנקודה אחת, שהנקודה הזו, לעניות דעתי, נצרכת בדור הזה מאוד מאוד, בגלל שיש צרות מבית ומחוץ, ויש לאנשים הרבה מאוד מעברים, הרבה מאוד קשיים, הרבה מאוד ניסיונות, אז הם צריכים את הנקודה הזו. ומי שהתבונן טוב טוב, רואים שהקדוש ברוך הוא בונה את זה אצל עם ישראל, מתחילת השעבוד, תוך כדי הגאולה, ועד שמגיעים למעמד הר סיני. בפרשה שלנו, יש את היציאה עצמה. שבוע שעבר קראנו, בני ישראל, בעצם היום הזה, יצאו כל צבאות בני ישראל מארץ מצרים, והלילה הזה להשם, שימורים לכל בני ישראל וכו'. הפרשה שלנו כתוב, בני ישראל יוצאים ביד רמה, יצאנו. אבל אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר, מה קרה עכשיו? וישובו, ויחנו לפני פי אחרות בין מגדול ובין הים. לפני בעל צפון, ניחחות תחנו על הים. אז נהיה עכשיו מבוכה גדולה. עד עכשיו יצאנו, היינו עם ראש מורם, פתאום משה רבנו אומר, חבר'ה מסתובבים. לאן מסתובבים? לכיוון שיצאנו. ראשי מביא בשם רבותינו, להודיע שבחן של ישראל שאמרו אין לנו אלא דברי בן עמרם לבד. אף על פי שהוא אומר לחזור לכיוון האויבים, עכשיו ברחנו מהם, אף על פי כן. אז הם יצאו מוכנים, עשו משה רבנו מה שאמר, אבל אז הם רואים דבר קשה מאוד. וירדפו מצרים אחריהם וישיגו את המכונים על הים, כל סוס רכב פרעה, פרשה וחילוק. מה? המצרים באים אלינו. וכל אחד ינסה לדמיין למחשבתו שגוי רודף אחרי יהודי, הוא לא אומר לו עכשיו כמה אני אוהב אותך. הם בטח צעקו, אדבח על יהוד. לא, צועקים, אין להם חשש. הם מרעים בפה, לא כמתנות. אז עם ישראל... נבוכים הם בארץ, אגר עליהם המדבר. רש"י כותב, ואמר פרעה לבני ישראל על בני ישראל. תראה איך הם נבוכים. הים תוקע אותם מכיוון, ואנחנו מאחורה, ויש להם מדבר עם נחשים ועקרבים. כביכול, נסגר עלינו הגולל. והקדוש ברוך הוא רואה את משה רבנו עומד לתפילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל, ויסעו. אז זה שלמדו מכאן. חוץ ממה שכותב נתן בן עוזיאל ועוד, שכבר עלתה לפני תפילת עם ישראל, יש שלמדו שיהודי אף פעם לא צריך להתקע. גם אתה מתפלל, תיסע ותתפלל. תתקדם, יהודי לא עומד. טוב. לאן ניסע? כנס לים. הם נכנסים לים, כתוב ברבותינו, שהים לא נקרא להם. אמר להם להיכנס לים, נכון. והם נכנסים לאט לאט, והמים לא נקראים. משה רבנו אמר אמנם, אבל עוד לא. המים מגיעים לברכיים ולא נקראים, למותניים ולא נקראים, לצוואר ולא נקראים עד שהגיעו לאף, או שאין אלוהים כי באו מים עד נפש, טבעתי בי ואין מצולה ואין מעומד, באתי במעמקי מים ושיבולת שטפתני, והקדוש ברוך הוא קורע את הים. וגם אז
פסקה פסקה, לאט לאט. הוא לא קורא את זה בבת אחת. למה? לגרום להם חיזוק גדול באמונה, שתמיד יקבו להשם. יוצאים מהים, הם רואים את המצרים מתים, בנס גדול שהקדוש ברוך הוא עשה, לאחר מכן, ויצאו למדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. אז הם צועקים אל השם. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, קח עץ, במדרש כתוב שזה היה עץ מר, הרדוף, כמה דעות במדרש. והוא זורק מר להודיעך כוחו של השם שממתיק מר במר. טוב, לאחר מכן, יש לנו פרשת המן. בטח ציבור הקדוש פה כבר קרא פרשת המן היום. רבי מנחם מנדל מרימנו, אומרים בשמו, להגיד היום פרשת המן, יש אומרים אותו שתיים מקרא ואחד תרגום, שלא יחסרו מזונותיו, יש אומרים אותו ארבע פעמים. יש כאלה כל יום, כמו שכתוב במעמדות, אומרים כל יום בשם רבותינו. טוב, למה פרשת המן דווקא בפרשה הזאת? בפשטות, כי התחיל הקדוש ברוך הוא, לא הוריד לנו את המן. טוב, לאחר מכן מגיע האויב הנצחי של עם ישראל. ויבוא עמלק, וילך עם ישראל ברפידים, אחרי שירפו ידיהם מן התורה, אחרי שהקדוש ברוך הוא מוציא לנו עוד פעמיים מן הסלע, מגיע עמלק. בקצרה, זה כל הפרשה פחות או יותר. יש קו אחד שהקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד מהפרשה הזו. והפרשה היא לא נלמדת לפני 3,300 שנה. הפרשה נלמדת היום במה שאנחנו צריכים היום לחיים שלנו. יש מושג שנקרא תקווה, והאופקי שלו נקרא ייאוש. הפעם הראשונה שאנחנו נמצא את המילה תקווה זה אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו אומר, מועתך, קיוויתי אדוני. כשהוא מברך את הבנים, הוא רואה במח קודשו את שמשון. כותב ונתן בן עוזיאל, לא לישועתו של גדעון אני מחכה, ולא לישועתו של שמשון אני מצפה, אלא לגאולה שלמה שתהיה לעם ישראל. למה יעקב אבינו צריך עכשיו לדבר על הגאולה השלמה? יעקב מלמד אותנו כלל, בדרך כלל, כשיהודי נמצא באיזה משבר צרה, הוא עובר ניסיון, לא משנה אם הוא מצפה לילדים ועין, לא משנה אם זה ילד או ילדה שסתו מדרך השם, והם לא מוכנים אפילו להתחבר במשהו, ואבא הזה רואה ועיניו חלות ואין ליד ידו להושיע. איך שלא נהפוך את זה, זה ניסיון קשה. ואתה אומר לו, נו, אתה מתפלל? אומר לו, האמת, אני כבר לא מתפלל. די, שנים רבות, מספיק. לא הייתה סגולה שלא עשיתי, לא הייתה תפילה שלא התפללתי. הוא בייאוש. בא הקדוש ברוך הוא ומלמד אותנו מושג שנקרא תקווה. מה זה תקווה בלשון הקודש? מה זה תקווה? רבותינו אומרים שתקווה לשון קו. קו. שאני מותח קו בין הישועה שאני צריך למצב שלי היום. אומר, ריבונו של עולם, אני לא חי את המציאות שלי. אני חי את הישועה שאתה נותן לי. אני כל כך מאמין. תקווה לשון קו, כך הביא הגאון הגדול רבי משה שפירא עליו השלום. שהעומק בלשון הקודש זה הסוד שתמון באלוקות שמדברת מבפנים. אבל כשיהודי הוא בייאוש, ייאוש אותיות מסוי. זה אחד, זה עליו. כבד עליו, אז הוא כבר לא יכול יותר. אז הוא מפיל את הכל. ייאוש אמרו רבותינו, לא רק אותיות מסוי, אלא גם כן שזה משוי. מה זה אומר? אז זהו, זה כבר גמור, גמר הסיפור. אני כבר לא יכול להושיע את עצמי, גם לא מאמין שאני יכול. לא מזמן נפגשתי עם איזה יהודי, אומרת לי, אני, זהו, אמרתי לו, אבל אתה מאמין שהשם יכול להושיע? מאמין. אבל אני מקבל הגלגול קודם. לכן אני כבר גמרתי. לא מתפלל יותר. טוב, אז אמרתי לו, אז מה התיקון שלי? אמר לי, מה? אמרתי לו, אם כבודו מבין בגלגולים, שהוא מתקן בגלגול קודם, יגיד לי גם כן, מה התיקון שלי בגלגול קודם? לא, זה לא שאני מבין בגלגולים. אז מאיפה אתה יודע שאתה מתקן בגלגול קודם? אומר, אז למה השם לא מביא לי? אז אתה לא יודע. אתה משער שכנראה אתה מקבל בגלגול קודם. טוב. אומר לי, אמרתי לו, לא. רק אתה צריך להסתדר. למה אתה עושה את זה? אומר, לא נעימה, השם שומע את התפילה שלי. אם הוא...
לא עושה, אז כנראה שיש לו סיבה טובה. אז אתה מרחם על השם שהוא יסתדר איך זה ילך עם החיים שלך, בוא נעשה הפוך. גם אם הגלגול קודם לא מגיע לך, תשאיר את זה להשם. הוא יסתדר עם הגלגולים שלך, יעשה מעקפים, תסמוך עליו, וייתן לך את הישועה. שדוד המלך אמר, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, הוא אמר שתינוק הולך עם אמא שלו בידיים, הוא לא דואג מאיפה יהיה אוכל. למה? כי האוכל הולך איתו. היא מגיעה למקום, הוא שומעת שהוא בוכה, ניגשת לצד בצנעה, מניקה אותו. אומר דוד המלך, המזונות הולכים איתי. איך? כי אני בידיים של אמא. מי שלא מאמין שהישועה שלו הולכת איתו, כי הוא הולך בידיים של השם לכל מקום, הישועה איתך. אתה לא מאמין בזה, חסר לך באלוקות. אל תסדר לקדוש ברוך הוא את העניין, אל תגיד לו, כנראה זה גלגול שלי, אני השם. לא צריך, אומר השם, אני מסתדר מצוין עם הגלגולים שלך. אל תסדר לי את העניינים. הנס אל כבודו יוכיח. זה נס קטן. זה נס קטן. קמנו בבוקר שפגשתי יהודי, היה ברית מילה, בדרך לפה. אברך. אמר לי, אני לא מכיר, אבל אני שמעתי. טוב, הוא אומר לי, סיפרתי את זה לראש כולל שלי, הסתכל עליי, אמר לי, הסיפור מצוין, רק אני שואל אותך שאלה, יש לך ילדים? כן. איך הגיעו? הוא אומר לו, מיד, שנה ראשונה, הודית להשם? כן. הודית להשם על זה שלא חיכית כך שנים? אמר לו, האמת שלא. אמר לו, קדימה. את זה תספר לכולל, כמה אנחנו צריכים להודות להשם על כל דבר שלא יתעכב אצלנו. על בריאות, על ראייה, על שמיעה, על ריח, על דיבור, וכן הלאה. זה ודאי. אבל כשבן אדם תולה את עצמו באלוקים חיים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה בוטח בי, אני לא אכזב אותך. וזה נקרא תקווה. מה זה תקווה? אומר רבי משה שפירא, תקווה לשון קו, משכתי קו מהמקום שלי היום לשם. מה המקור שלו? הוא אומר, חוץ ממה שאמרו רבותינו בשם הבעל שם טוב, שהמקום שיהודי חושב שם הוא נמצא. יש חתם סופר בפרשת לך לך, שכותב החתם סופר, שאף על פי שאנחנו נמצאים בגולה, בכל מקום, זה רק בגופנו, אבל במחשבותינו, הרי אנחנו בארץ הקודש, ישובים שם על אדמתנו לבטח. חתם סופר כותב את זה והוא בגולה. בואו נתרגם את זה לימים שלנו. אנחנו נמצאים עכשיו במצב מצוין ברוך השם. שאפילו אם אתה רוצה לנטוע עץ אחד בדרום, שזה טוב בשבט, והם נוטעים, זה הפולקלור היהודי, זה בסדר, ככה זה אצלהם, הם לא אכפת להם שמיטה או לא שמיטה, אבל הם רוצים עכשיו לנטוע. מוציאים אוטובוסים, בוא ננטע, ואז באים כל מיני גורמים, לא כל כך יהודים, ואומרים, אם אתם נוטעים, אוי ואבוי, עץ אחד לא ינטע פה, כי אם כן, לא יהיה ממשלה. עכשיו אדם מתבונן בזה, אומר ריבונו של עולם, אפילו לנטוע עץ, אני צריך אישור של מי שאינו יהודי. אני רוצה לקבל תקציב פשוט בתור אברך, רק אם שני בני הזוג עובדים, אז איזה מין אברך אני אהיה? אז גם זה אנחנו לא יכולים. לא ייתנו לך כסף למעונות. ריבונו של עולם, מה אני רוצה? ללכת לבבא סאלי להתפלל שם. לא יהיה. אבל להבדיל מיליארדי הבדלות, סילבסטר יהיה. ריבונו של עולם, להספיד, להספיד. שלא תדעו, אבל בימים האחרונים, מי שרוצה להגיע לבית הלוויות, יש חוק שאוסר, המקום סגור, מוציאים את הגופה החוצה. גם יש 12 בלילה, יהיה גשם, אין כניסה פנימה, זה החוק. עומדים בחוץ, כמו תרנגולים, רועדים ככה, זה החוק. אבל 30,000 באצטדיון יהיה. ודאי שיהיה. כל זה אני אומר, רק כדי שאנחנו נתעורר בדבר אחד. ריבונו של עולם, כל כך קשה, באמת קשה. קשה להיות בגלות שיש גוי שבא ועושה לנו צרות, אבל קשה יותר להיות בארץ ויש יהודי שעושה לנו צרות. אז אדם חס ושלום יכול ליפול לייאוש. באה התורה ומלמדת, הקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל, נותן להם לקוות אליו. אל תחיה את המצרי הזה שרודה בך עכשיו. נכון, וירדפו מצרים. וישיגו אותם חונים עליהם, נכון? אל תחיה את זה. אל תחיה את הים הזה שרוצה להטביע אותך. אל תחיה את המים המרים. תמיד תראה את התקווה. תמיד תראה את מה שיש אחר כך. יש ליצר רק כוח גדול מאוד לייאש את האדם. על זה אמרו רבותינו, קבל השם. קיביתי, בנושא עולם, לא עזרת לי. לא נושעת?
חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. עוד פעם תמתח קו. ומי שיתבונן, ההבדל בין צדיק לרשע, כך כתוב ברבותינו, זה בדבר אחד שנקרא התקווה. רק זה. לא התקווה השיר. לא זה. לא, שיבינו אותי, טוב. לא זה כל עוד בלבב, לא. זה של נפתלי, תעזוב אותו. נפתלי כתב אותו. אבל אני מדבר על תקווה באלוקים חיים, אני מותח קו לאלוקים חיים, אין שום גורם בעולם יותר חזק מהשם. וכותב רבנו יונה, כפי תקוותו ואיחולו של היהודי, כך תגדל נפשו בעולם. איזה יהודי יותר גדול מחברו, תלוי בתקווה שהוא מקווה להשם. אומר דוד המלך עליו השלום, כבו קיוויתי השם, ויית אליי וישמע שמעתי. למה הקדוש ברוך הוא שמע אותי? כי כבו קיוויתי. ואתה יודע באיזה מצב הייתי? ויעלני מבור שעון מתית יבן. הייתי בתית יבן. מה זה תית יבן ראשי כותב? זה תית שהוא תובעני. אתה מנסה לעמוד, להחזיק את עצמך, אין מקום קשיח. אתה תובע, נסה לצוף, עוד פעם תובע, ועוד פעם תובע. זה צרות, על צרות, על צרות, בונו של עולם. אבל מי שמקווה להשם באמת, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. שלשום, הגיעו לבקר את אשתי, השם ישמור אותה, ואחת מהקרובות שהגיעו, היא הייתה במצב נפשי קשה מאוד. חוותה איזה משהו קשה מאוד, ונכנסה למיטה והייתה מרימה עיניים לבורא. אין אף אחד בעולם שיכול להציל אותי. היא מספרת, זה אני שאמרתי, בוא מבשל לכל הדעות. היא אומרת, היא נרדמה. אמרה לה, מה יש לך? אמרה לה, אני חווה מציאות קשה מאוד. כבר לא מאמינה שיש איזה פתרון. אמרה לה, את יודעת מי אני? אמרה לה, לא. לא ראיתי אותך מימי. אמרה לה, אני מרים. אמרה לה, איזה מרים את? לא מכירה. אמרת, אני מרים הנביאה. את יודעת מי אני? אחות של משה רבנו. אמרה לה, נכון. אמרה לה, תקחי את הטוף שלי, תתני מכה אחת בטוף. את קמה בבוקר, בריאה ושלמה. תודי להשם. אומרת לי, בתמימות, בחלום, לקחתי את הטוף, נתתי מכה, התעוררתי. הכל הלך. הנפש השתחררה, אין שום דבר, אין עצבויות, אין תוגות. אומר, עכשיו תגיד שאני אולי אישה הזויה. אני נורמטיבית, אני אמא לשלושה ילדים, אני בעבודה מסודרת. וזה לא פעם ראשונה שבורא עולם נותן לי מתנות כאלו. למה? אני לא מסיחת דעת מהבורא סתם. עם כל הקשיים שיש, אני משתדלת בסירות נפש להחזיק בבורא. עד כמה שאני יכולה. היא אומרת שהיה לה חברה, ככה היא מספרת. אם לא היא סיפרה, אני לא אומר לכם. היא לא אוהב סיפורים שהם לא בעלי יסודות נאמנים. זה אני שמעתי. היא אומרת שהייתה לה חברה, שנים רבות הם מחכים לזיווג שלה, לא בא. היא אומרת, אני כבר אמא לשתיים, לא נעים לי. מתפללים, מקווים. בלילה נכנסת לישון, היא הייתה נסערת. גמרה שיחה איתה לפני הלילה. אז היא רואה מישהי, היא אומרת לה, את יודעת מי? אני אומרת לה, כן, אני יודעת את רחל ממנו. כך אמרה לה. אז היא אמרה לה, למה את עצובה? אומרת, חברה שלי ככה. תביא אותה אליי, אני מבטיחה לך ישוע. התעוררה בבוקר, הלכה חברה, בואי, אני לא בא. רחל אמנו, מה עכשיו רחל אמנו כבר? בואי, לא תלכי לעבודה היום. לקחה אותה, הלכו, התפללו, 30 יום עובר, הכירה את בעלה היום שבעלה היום. וככה, טוב, היא העריכה בסיפורים טובה. היא פשוטה מאוד, פשוטה מאוד. אבל מחוברת למי שאמר והיה העולם, יודעת את האמת. היא אמרה לי, זה לא מהיום, אני לא אשקר לך. מקטנות, יש לי בורא עולם, נתן לי את הדבר הזה, שאני... אני מדברת, אני מקבלת. אז... אני אגיד לך עוד משהו, אבל אתה תגיד עכשיו שהיא לא נורמלית. אבל אני אגיד לך את זה בכל זאת. למה? אני שמעתי בתמימות, אני אספר לך בתמימות. אני קצת קשה לי עם סיפורים, למה ראיתי הרבה הוזים ובבות. היא יכלה לפתוח חצר, הייתה עושה הרבה כסף. אבל היא לא פשוטה, ברוך השם. אני שמח ככה, אספר לך משהו פשוט שהיא אמרה, אחד מהרבה מאוד דברים, שאתה חוקר ואתה מגלה אמת.
היא אמרה לי, תשמע, תרצה תאמין, תרצה אל תאמין. אני זוכרת את קריאת ים סוף. ככה היא מספרת לי. אני זוכרת מי הייתי אז. אני יודעת בדיוק מה היה ואני יכולה לתאר לך את הדברים. ככה. יש היום הרבה בדור שהקדוש ברוך הוא מוריד להם יכולת לראות דברים אחרים. נפגשתי עם כמה כאלה כבר. אבל אני הולך דווקא לאלה שאין להם חצר. חצרות יש הרבה פה, ברוך השם. כן, נו. יש, זה אני אומר למה, כשבן אדם, הוא לא בן אדם שנופל לייאוש, הוא לא שוקע עכשיו במראה שחורה, נכון? אני נמצא עכשיו בניסיון מתמשך, ניסיון קשה. מסכן בן אדם שיש לו ילד חולה, לפני שבוע וחצי נפגשתי עם אדם כזה. הוא אומר, אין לו יום, אין לו לילה. רק הישועה שלו רוצה שהילד הזה יבריא. הוא שומע את הילד בוכה, הוא יושב על המיטה בוכה כמה דקות, אחרי זה הולך לילד לחדר שלו. כואב לו. אומר לי, אז מה אני רוצה? שום דבר. אומר דוד המלך, כי אתה תקוותי. אתה יודע מה זה בורא עולם בשביל היהודי? תקווה. בורא עולם, זה התקווה שלו? אין שום דבר בעולם ישראל. תדע, האמונה שאתה חייב לחניך את הילד, זה שההפסד עצמו הוא סיבת ההוויה. מה הכוונה? שהניסיון, החושך, הקושי, זה הדרך, זה המסלול, זה היסודות של הגאולה הפרטית שלך. והוא מביא דוגמה, כמו גרעין שתשתול אותו בתוך האדמה, עד שהוא לא מרכיב, לא יצא מפה עץ יפה. עץ טוען פירות. ממה יצא? מגרעין רקוב. אם אדם יגיד, אני לא רוצה שירכב, אני אתפוס את הגרעין הזה, הוא לא ירכב. איך שהוא רואה שקצת מתחיל להירקב באדמה, הוא מוציא אותו, מנקה אותו, לא? תישאר חזק. גרעין חזק אולי יישאר בסוף, אבל העץ יהיה? לא יהיה. מתוך הריקבון, הקדוש ברוך הוא מצמיח את הישועה. ממכותייך הרפאייך. מתוך המכה בורא העולם מוציא את הרפואה. רק אנחנו קשה לנו, אנחנו בשר ודם, מרגישים את הקושי, אין לנו כוח לחוות את הניסיון. בא הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, מן כל יום. שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, שייתן להם אספקה לחודש, אספקה לשבוע. אמר להם שכל יום ירימו עיניים לבורא אבא, אוכל. תחזק את התקווה שלך באלוקים חיים. למה אין מים? ריבונו של עולם, תן לנו מים. מה זה בשבילך? קראת כל ממות שבעולם קשה לך להביא לנו מים? קח אותם לסלע, תראה להם. במכה אני מוציא מסלע מים שישתו ממנו 3 מיליון איש. 600,000 רגלי גברים לבד מטף. כל אחד נשוי אישה זה 1,200,000. 3-4 ילדים הגעת ל3 מיליון. 3 מיליון. היו מגיעים ראשי שבטים עם המקל שלהם מושכים נהר לכל אחד. איזה מופתים ראו עם ישראל. על כל דבר תתפללו. על כל דבר תקוו אליי. אבותינו אומרים שכפי מה שאדם מקווה לישועה, כך הוא יוכל לענות ביום הדין אחרי 120 שנה טובות שישאלו אותו, ציפית לישועה? כוונה, חיית את המציאות הזאת? האם חיית היום, היום, במצב שלנו היום, אתה לפחות פעם ביום מדמך בית המקדש יורד מן השמיים, והקדוש ברוך הוא כתוב שהוא תופס את הארץ, לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. עושה ככה מדרון, פתאום בסילואן יש למשל בית הדבש. שם היהודים גרים, השם ישמור אותם. יש. אז בית הדבש יעמוד עדיין על תילו, לכל שאר הבתים שיש שם יהודים, אבל שאר המקומות שאין שם יהודים, כמו מדרון חלקלק יהיה, והקדוש ברוך הוא עושה להם ככה מתקנים כמו בלונה פארק. הופ! הגלשה. הם ככה יגלשו למטה מחוץ לגבולות הארץ. והקדוש ברוך הוא ירעש גדול, אני השם בפתחי את קברותיכם עמי. כך כתוב, וידעתם, כי אני השם בפתחי את קברותיכם עמי. בן אדם עובר בצומת בר אילן, מרגיש רעידת אדמה. לא בקפריסין, פה. מול החבר שלו, אתה לא מאמין. מרן על הרגליים, הנה מרן. הוא מתעלף מסכן תוך כדי נהיגה, מעירים אותו, קום, אתה מנסה נהיגה, חוצר, נהיה צפירות, בלגן, אנשים קמים, אתה רץ מהר, נותן נשיקה בעת של חכם בן ציון, חכם עובדיה, רואה את רב אריה לוין, רב יהודה צדקה, כל הקדושים שגרים שם. קרבם בתמו לעולם זה לא לעולם באמת, נכון שהגמרא אמרה, אל תקרא קרבם אל הקברם, אבל זה לא באמת לעולם, כל רגע,
מהירה יבנה מקדש. היה הראשון לציון חכם מרדכי אליהו זצ"ל בכולל, כמה פעמים היה אומר לנו. מה שאמרו רבותינו, משיח לא יבוא בשבת, לא דיברו על דור כזה שזה פיקוח נפש. גם בשבת יבוא, דוחה שבת. יבוא, יבוא. הצוק יתבע יד של הגרם יבינה. לא, אתה אדוני, אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדורו. הצוק כתב יד של הגרם. מה כתוב שם? שהוא יבוא בשנת תשפ"ב. אז עכשיו זה? שיבוא כבר, שיבוא. מי יבוא? הגאון מווילנה. אז מי יבוא? מי יבוא? הגאון מווילנה יבוא. מי הבנת? משיח יבוא? שיבוא. אני אשמח לראות אותם כבר. די, יראו עינינו וישמח ליבנו. צריך לחיות את זה כל הזמן. שיבוא בן אדם, יראה את הרשב"א, יראה את הריטב"א. אתה יודע מה זה? גם יהיה הרבה הפתעות, אני לא אגיד לך שלא. יהיו כאלה שאנחנו חושבים אותם, הוא רבן שקוב בני הגולה, אפילו גולה הוא לא יהיה. שום דבר, זה האמת. לא ישימו אותו שום דבר. ואנשים שנראים פשוטים, בורא עולם יקרא להם, בוא הנה, שב פה, אתה יושב בסנהדרין. אני מחילה לא יודע אפילו איך כותבים סנהדרין בלי טעויות כתיב. שב פה, אל תדאג. אם את יהושע בן נון בורא עולם מילא בחוכמה, מכוח מה שנתן למשה רבנו לסמוך את ידיו עליו, שנאמר, ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה, כי סמך משה את ידיו עליו, רק מכוח זה. שב פה, אני אמלא אותך חוכמה. למה אני בורא עולם? אתה חושב שהיית יהודי פשוט? אבל מי שנמדד ביום הגאולה זה מי שיחזיק באמונה בבורא. מי שמעולם לא ניתק את המחשבה שלו מהגאולה העתידה. ואתה תמיד ציפית לישועה. אף פעם לא אמרת נואש, בחיים לא אמרת אני מיואש, בורא עולם, אין לי כוח. תמיד אמרת, אני יודע שיהיה טוב. אני יודע שהשם יגאל, אני יודע שהשם ירפא, אני יודע שהשם ייתן לי פרנסה, אני יודע שהשם ייתן רפואה. תמיד החזקת בי. אתה תהיה ראש הדור. וואי, וואי, יהודי פשוט, הוא חשב שאין שום סיכוי שבעולם שהוא יהיה שם. זה נקרא וצדיק, באמונתו, חי. לא חי, יחיה. לפי האמונה שלך אתה תחיה. יבואו אנשים שנראים גדולים, באמת אולי זקנם עד טבורם, יכול להיות. זקן זה לא פונקציה ליראת שמיים, צריך לדעת. נכון שהבבא סאלי, עליו השלום, היה רוצה שאדם לא ייגע בזקן, כי הוא ידע מה הסודות שיש. אבל מזה למדו כל מיני אנשים שהם לא כל כך, נגדל זקן, ואז כנראה שיכבדו אותם מכוח זה. זקן זה תוצאה של הזנחה. תזניח את עצמך, לא תתגלח, גם לך יהיה זקן ארוך. זה לא אומר כלום. שלא יטעו האנשים, חס ושלום, חכם בן ציון, עליו השלום, מרן ראש הישיבה, לא היה לו זקן ארוך. אבל דעו לכם, אני שמעתי מכלי ראשון, אחד, לא עלינו, לא עליכם, שאיבד את אשתו. היה הולך לחכם בן ציון, כל בוקר, אומר לו, הייתי יוצא לעבודה לפני שאני הולך אליו. חכם, זה השם. אני כבר יודע את השם לבד. כן, היה אומר לו, כל בוקר, כל בוקר. והוא בסדר, הרב מנענע בראש. ומסכנה עוברת טיפולים קשים. יום אחד הוא תפס אותו, אמר לו, חכם, אמר לו, ראש הישיבה יאמר לי רק דבר אחד. אני סתם מגיע. חבל, יש לי גוזלים בבית, אני אטפל בהם. הוא אומר, חכם בן ציון, הרים את העיניים, הוא רואה, הסתכל עליו עם עיניים דומעות, ואמר לו, אבני, זה גלגול, אני לא יכול לעזור בזה. אמר לו, כך גזר בורא עולם. ויהיה לך אישה שנייה, ויהיה לך אמנה שני בנים ובת. ולא נפל בדבריו ארצה. שנים אחרי הוא התחתן, אבל הביא בן ובת. שני בנים ובת, פלא. אתה מסתכל, חכם בן ציון, איש אלוקים קדוש. לא היה לו זקן ארוך. ויש כאלה עם זקן עד הטבור. הוא רואה אותך, אומר לך, מה קשה, אה? הזיווג לא מגיע. כן, מה נעשה? תעשה לי תיקון, כן. תביא 1,000 שקל, אני אעשה לך תיקון. אתה אומר לו, אבל אני נשוי. אתה נשוי, אז מה אמרת שהזיווג קשה? לא, אולי שלום בית. אז כוונתי לשלום בית. לא, אבל שלום בית שלי בסדר. מסכן, הוא הוזה. הוא סוחט את עם ישראל מהצרות שלהם, מסכנים, שתן כסף. מי שמקבל להשם לא צריך כלום. בנו של עולם, כי אתה אבינו. אנחנו לא צריכים אף אחד בעולם, צריכים אותך. לא רוצים כלום. אנחנו רוצים את דוד עבדי נשיא לכולם. אתה יודע למה? כי באמת אף אחד לא יכול להושיע אותנו. אנשים מסכנים שוגים, גם אלו ביין שגו ובשכר טעו. אם יהיה לנו ממשלת ימין יהיה טוב, אולי ממשלת שמאל יהיה טוב. האמת שלא ימין ולא שמאל.
כתוב בנביא, הללו מימינים והללו מסמילים, אבל האמת שאנחנו צריכים רק את בורא עולם. הכל פתוח. שתבח שמו. הכל פתוח. בדיוק לפני שנה. היה אסור, זה אסור לך תשמע, בבית כנסת לא, וכוללים לא, וישיבות לא, וחתונות לא, וכמה צער היה בעולם. ומה יגידו עכשיו? זה לא משנה איזה ממשלה יש. זה לא מה שקיווינו, זה לא מה שציפינו. היה אומר רבי אלחנן וסרמן, היה אומר, זוג חיכו לילד 35 שנה. גיל 17 וחצי התחתנו. בגיל 50, הבעל היה בן 54. אשתו אומרת לו, תקשיב, אולי נפסק הווסת, אבל אולי זה מאחר ובעזרת השם אני בשורות טובות. אז הוא אמר לה, אם הזקנה והציפייה 30 שנה ויותר, זה קורה. הכל בסדר, לכי לנוח, את הוזה. טוב. אבל פתאום היא קולטת שיש לה סימנים, היא באמת בהיריון, הלכה לרופאה, עשתה בדיקה, כן? אומר רבי אלחנן וסרמן, היה שמחה גדולה, 9 חודשים חיכו לילד. בסוף נולד הילד, הרופא אומר, אני מצטער מאוד, אבל רגליים אין לו. לא נורא, לא נורא. לפחות ידיים, הוא אומר, לא, זה ההתחלה, גם ידיים אין לו. מה? טוב, מה כן יש לו? אומר, יש ראש, אבל הוא סומה בשני העיניים, וגם אוזן אחת מקופלת פנימה, ואוזן אחת הוא לא ישמע לעולם. אומר רבי אלחנן וסרמן, תגיד, לילד כזה אין ציפור? אומר ככה, מי שחושב שזה נקרא גאולה מה שאנחנו נמצאים בו היום, איזה מין גאולה זאת? שיעמדו כל מיני גויים ויגידו לנו עכשיו, אתם לא תקבלו כסף לישיבות? שיעמוד מי שנקרא שומר תורה ומצוות ויגיד לערבי, אולי תשחרר לנו כמה שקלים להילולה? זה לא בושה. וכי זה הגאולה שקיווינו, זה הילד שציפינו שיבלה, תודה רבה, זה לא גאולה. אנחנו מצפים לגאולה אמיתית. אנחנו מצפים לזה, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגה זמחך, לזה אנחנו מחכים. ומלא הארץ דעה את אדוני כמים לים יחסים, וניבאו בניכם ובנותיכם, הקדוש ברוך הוא יצוק את רוחו עלינו, כולם יהיו נביאים. זה נקרא גאולה. איזה מין גאולה זאת שיש כל מיני לצנים, שיבואו ויגידו לעם ישראל הקדושים והתיאורים לחלל שבת, למכור בשר לבן בשם החוק. היום מוכרים בשר לבן בחנויות, אפילו בירושלים עיר הקודש. השם ישמור ויציל. אין היום. היום רוצים לדבר על הראשון לציון. איך אמרת דבר פלוני? איך אתה מדבר? זה הראשון לציון. זה לא תלמיד חכם רק, זה תלמיד חכם בן תלמיד חכם. זה נקרא בלשון הגמרא, בר אוריין ובר אבהן. הוא גם בן תורה וגם בן גדולים. חוץ מזה שהוא מזכה רבים עצום. איזה ספר היום, אלוקות יוסף, אין באיזה בית מדרש. בבית כנסת, בבית, כל מקום יש את זה. מן שמיא כזה אחו לזיכו אותו מן השמיים לזכות הרבים. אתה תגיד למי שהולך בראש המחנה, מה שהוא יגיד, הוא יגיד, שמע, אתה יכול לפתוח את הברז הזה בשבת, אנחנו נפתח. אני סומך עליו באיסור סקילה חמור בשבת. אני סומך עליו בהלכות נידה, אני סומך עליו בשביעית, אני סומך עליו בכשרות. אז זה הולך בראש המחנה שלי. ואתה תגיד לו עכשיו, נוריד לך את הגלימה. אנחנו נגיד לך מה לומר. למה? כי אתה הדין שלך מעמד של שופט אצלנו. אנחנו אחראים על השופטים. ככה תדבר על הרבנים שלנו. אז אנחנו לא רוצים אתכם. אין לנו שום עניין אתכם. אנחנו רוצים שתכף יבוא משיח. ואז הוא מתחיל להרכיב, הוא מרכיב קואליציה. ואיזה קואליציה יפה הוא ירכיב. כל מיני אנשים נראים מה זה פשוטים, היו נראים ש... אתה צריך כל הזמן ללמד אותו. הבנת? אומר לך, לא הבנתי, הרב יכול לחזור? לוקח אותו משיח, בוא הנה, אתה יושב פה, אתה ראש הסנהדרין. אני? כן. הכיסופים שלך להשם, הרצון שלך להידבק בו, התקווה שלך כל הזמן קיווית להשם. שואל את המשפחה שלו. מה מייחד את סבא? תמיד הוא מקווה להשם. בחיים לא אמר נואש על שום דבר, שום ניסיון שהיה בבית. אומר השם, כזה ראה וקדש. גדלות הנפש זה לא מה שנראה לנו לעיניים. כי האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. זה נכון בצרות גשמיות, זה נכון בצרות רוחניות. כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, כמו ששם הקדוש ברוך הוא רצה לראות שאנחנו מקווים אליו.
ככה הוא יוריד אותנו, ירידה אחר ירידה. נתקיים בנו בעוונות הרבים, בטרת פלאים, אין מנחם לה. ירדנו וירדנו וירדנו. אבל דווקא מתוך החושך הזה, בורא עולם רוצה לראות שאנחנו מקווים אליו. ברוך הבא כבוד הרב. שאנחנו מקווים, אנחנו יודעים. יודעים את מה שכתב בעל העיקרים, שהתקווה יתנה יעיקרי למידת הביטחון. זאת אומרת, אני בוטח בהשם. תקווה. תזכרו מה אמרו רבותינו, תקווה לשון קו, מותח קו בין המקום שלי עכשיו, שצריך כביכול לגרום לי לייאוש, אבל הוא לא גורם לי, כי אני רואה את הישועה. אמר לי יהודי בן 70, אמא שלו נפטרה צעירה. צעירה, ילדה אותם, היו שישה, היא הייתה בת 30 נפטרה. אמרתי לו, תדע לך איזה צחוק יהיה. עליך דוד המלך נטבע. אז היא מלא שחוק פינו. אתה תבוא לקבר שלה, היא תעמוד שם, תגיד לה, אמא, תבכה, תנשק לה את היד, תגידו, תראה את הזקן הזה, השתגע. תנשק יד של בת 30. זו אמא שלי, איך אמא שלך, אתה זקן בן 70 מכזאת צעירה. האמת שזה כולנו, רחל אמנו צעירה נפטרה. זה חוטה תגן עלינו. אבל כולנו קוראים לה אמא רחל, אמא, אמא, זה אמא שלנו. יהיה צחוק גדול בעולם, אסור לחיות את הייאוש שיש עכשיו, אוי ואבוי. לא להאמין לשטויות שיצר הרע צובע לנו את העולם. לא ממשלה, ולא ערבים, ולא תקציבים, ולא עבירות, ולא אינטרנט. כל זה נכון. אנחנו צריכים להיזהר, להישמר, אבל לא לחיות את זה. אנחנו חיים את התקווה. אנחנו חיים את הגאולה. כשהקדוש ברוך הוא דיבר עם רחל אמנו, מה אמר לה? ויש תקווה לאחריתך. הבכי שלך לא סתם. הבכי שלך הוא מוליד כיווי עד הרגע שאני לוקח את הבנים שלי, מגביע את כולם. וזה יהיה בקרוב, בעזרת השם. נכון, יהיה הר בית השם בראש ערים. ונערו אליו כל גויים, פתאום כל הידידים של ישראל ירצו לבוא. ידידתה הטובה של ישראל תרצה לבוא, והמשיח בדיוק יגיד לה מי ידיד טוב ומי לא. חסידי אומות העולם יקבלו, אבל כל השאר לא. לכן האויב הנצחי עמלק מגיע גם בפרשה הזו. שתקוו. שעם ישראל מסתכלים על הידיים של משה וידי משה כבדים, מה קרה? חידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אומרת המשנה בראש השנה, הם מרימים את עיניהם, מה? בוא נשאול, מה? כל אחד יקווה בכל הלב, והקדוש ברוך הוא מכוח הכיווי הזה, כמו שאומר המדרש, אפילו אין ביד ישראל אלא שכר, הכיווי בלבד נגאלים. ועל זה אומר החידה, כי לשועתך, כי הבינו, השם יתברך, בקרוב ממש, יראו עינינו וישמח ליבנו, יגאל אותנו גאולה שלמה, ונזכה לבניין אריאל, לביאת הגואל, וכן יהי רצון, ולומר אמן.